ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה, ויפגע במקום וילן שם, כי באה השמש. ויקח מאבני המקום, וישא מרשותיו, וישכב במקום ההוא. ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע שמיימה. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. והנה אדוני ניצב עליו, ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך, ואלוהי יצחק. הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצת ימה, וקדמה, וצפונה ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה ולזרעך. והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, והושיבתיך אל האדמה הזאת, כי לא עזובך, עד אשר אם עשיתי את אשר דברתי לך.